אתם מכירים את התחושה שמשהו שחשבתם שהיה חוויה פרטית שלכם קרה בעצם לרבים אחרים? צ'רניחובסקי כתב שהאדם אינו אלא תבנית נוף מולדתו. אני מרגישה שההיסטוריה הפרטית שלי, כמו של רבים אחרים, היא למעשה סיפורה של תקופה. סיפור קלאסי של משפחה ישראלית ממעמד הביניים. כדי לנסות ולתאר את התהליך שעברנו, אעזר בקטע הנהדר של מרטין בובר, ציון והנוער. אני חוזרת ומתרגשת ממנו כל פעם מחדש. בובר מתחיל כך: הנוער הוא הסיכוי הנצחי לאושר של האנושות, המזדמן לה וחוזר ומזדמן מחדש, וזו מאבדת אותו וחוזרת ומאבדת. שוב מופיע וחוזר ומופיע על הבמה, דור בני 20, להט הכיסופים אל המוחלט בליבו, בעל מסירות נפש לאידיאל, והרי הוא מוכן ומזומן לפרוץ את שערי גן עדן החסומים. אין מילים שמתאימות יותר לתאר את דור הסבים והסבתות שלנו. הורי אבי הצטרפו בפולין לתנועת הנוער הציוני, ושימשו כראשי כן. סבתי הייתה אחת מהנשים הראשונות ששימשו בתפקיד הזה. הם עלו ארצה בשנות ה-30 על אפם וחמתם של הוריהם. סבתא שלי הגיעה מבית כל כך אורתודוקסי שההתנגדות הייתה כל כך גדולה לעלייה של ארצה, שבתקופת חוות ההכשרה, עוד בפולין, בזמן ההכנה לקראת העלייה, כשהיא שלחה מכתבים להורים, היא הייתה שולחת אותם קודם לארץ ישראל, לחברה שכבר הייתה כאן, כדי שתשלח אותן מכאן להורים שלה עם חותמת דואר של ישראל, כדי שהם יחשבו שהיא כבר עלתה, ולא ינסו להניע אותה מההחלטה שהיא קיבלה. לאחר עלייתם היו ממייסדי מגדיאל. כשסבי, כנגר, בנה חלק ניכר מגגות הבתים הראשונים במושבה, הוא ראה בכך שליחות, ולא רק פרנסה. הורי אמי הם ניצולי שואה. הם אומנם שרדו את התופת, אך מרבית משפחתם נספתה. מהרגע שהסתיימה המלחמה, הם ניסו לעזוב את ברית המועצות ולעלות לארץ ישראל. באחד הניסיונות נתפסה אחותו של סבי ונשלחה לסיביר, שם הוחזקה במשך 9 שנים כאסירת ציון. בשנות ה-70 נפתח חלון הזדמנויות, ואמי, כנערה בת 18, דחקה במשפחה שלה לשוב ולנסות לעלות ארצה כדי לממש את תפיסותיהם הציוניות ולהשתתף בבניין חברת המופת במדינת היהודים. הפעם הם הצליחו במשימה. אני מניחה שלרבים מאיתנו סיפורים דומים, מי מפולין ומי מעיראק או מרוקו. הניחוחות אולי שונים, אבל המהות מאוד מאוד דומה. בובר ממשיך ומתאר בשפתו המיוחדת מהו האתגר שעומד בפני אותו דור, מה המעשה הגדול שהוא אמור לעשותו, ומה קרה לו בדרך. אם אומר זאת במילים פשוטות, מה שקרה לדור הזה, שגדל על ברכי הציונות והערבות ההדדית, זה החיים. על שלל המשימות והדאגות שהם מזמנים לנו. כשרוח התקופה לוחשת כי חזקות הן העובדות מן האידאות, וגורלנו נטול להשתלשלות של אירועים שאין ביכולתנו לשנות. זה מה שקרה לאבא שלי ולרבים אחרים בני דורו. הוא עשה לביתו. למד בטכניון, ניהל עסק משפחתי לעצים ורעפים, פרנס את משפחתו בכבוד. הוא הפנה את גבו לעבודה המאורגנת ושם את מבטחו בפלאי השוק החופשי. הוא העריץ את היעילות של המגזר הפרטי, את התחרות שאמורה לגרום לנו ליזום, להיות יצירתיים, למקסם רווחים. צאצאי הדור ההוא, הדור שלי, נשלחו לחוגים ולתנועות נוער, הלכנו לשנת שירות, התגייסנו לצבא, וחשבנו שרק השמיים הם הגבול. לא היינו מוכנים לזה שבזמן שהורינו עשו לביתם, העולם השתנה מסביבנו. העסקה הזאת שלפיה אם תלמד ותעבוד קשה תצליח, החלה לאבד משמעות. מרבית חבריי, מוצלחים ככל שיהיו, לא באמת גומרים את החודש. כשההורים מתעקשים להכניס להם כסף לחשבון, למרות שלא תמיד להם עצמם יש, אז הם מוחים קצת בשביל הנימוס, אבל בסוף מסכימים, כי אין להם באמת ברירה. הרי גם השעות המטורפות בעבודה לא מצליחות לכסות על שכר הדירה, הגן, הקניות בסופר. בזמן שחשבנו שהשמיים הם הגבול,
לא היינו מוכנים לזה שיכולת ההישרדות של עסקים קטנים תגיע לשפל חסר תקדים. בעולם החדש הזה, אבא שלי, כמו רבים אחרים, נאלץ לסגור את העסק המשפחתי, ולגלות שגם כשאתה מוכשר ורב ניסיון בשוק העבודה החדש, כשאתה מחליף לקידומת 5, קשה לך מאוד להשתלב. הם לא היו מוכנים לזה שבני הלוויה של תחרות חסרת רסן הם אי-ודאות, חוסר ביטחון וחרדה. אני יודעת שרבים מן היושבים כאן מכירים את התחושה הזאת של חרדה על בשרם. אני מקווה שהתחושה הזאת לא תשכח במהרה. הג'אגלינג האינסופי עם המשימות היומיומיות, לקוות בלב רק לא להיות חולה, רק לא להפסיד ימי עבודה, רק לא להזדקן מהר מדי. כי אז כרטיס האשראי מפסיק לעבוד, מתקשרים מהבנק, והחרדה הופכת תוך דקות לייאוש. כל זה לא קרה במקרה, זאת מדיניות. אלו הקווים לדמותו של השוק החופשי כשהוא חסר מעצורים. זאת הכלכלה השמרנית שמשתלחת באיגודי העובדים. כן, אלה שההורים שלנו לימדו אותם לבוז להם. וכשגדלנו גילינו שנשארנו בודדים בשוק עבודה שמתנהל כמו ג'ונגל. כך נראית כלכלה שמצמצמת את אחריות המדינה. אם הבריאות הממלכתית מתקרסמת, אז אין לנו ברירה, ואנחנו נשלם על ביטוחים משלימים ומשלימי מושלמים. וכשמערכת החינוך הציבורית מופרטת בזחילה, אין לנו ברירה. אז אנחנו מוסיפים תשלומי הורים ומממנים מכיסנו גם שיעורים פרטיים. כשחסכונות הפנסיה שלנו מופקרים בבורסה, אנחנו, שממשיכים לחניון הבא כי הוא זול ב10 שקלים, לא שמים לב כי כרבע מכספי הפנסיה שלנו נגזלים בגלל דמי ניהול מופקעים וכי נלקחת מאיתנו הזכות הבסיסית להזדקן בכבוד. כל זה קרה לרובנו, אבל לא לכולנו. כשאדם לוקח לחם בסופר בלי לשלם, קוראים לו גנב. ואילו כשאדם לווה כסף מהחסכונות ששמרנו לעת זקנה, הוא מחליט לא להחזיר לנו מאות של מיליונים, קוראים לו טייקון. ומאפשרים לו תספורת על חשבוננו. המדינה נותנת להם במבצעים של 2 באחד את החופים שלנו, את ים המלח, את משאבי הגז. ואחרי כל אלו הם גם זוכים בהטבות מופלגות כשסוף סוף מגיע הרגע לשלם את חלקם לקופה הציבורית. בעשורים האחרונים המדינה מעדיפה את ה1% הזה על פני ה99, שזה אנחנו, כולנו. מעמד הביניים והשכבות המוחלשות, חרדים וחילונים, ערבים ויהודים. ובמקום שנאבק יחד להחזיר את אחריות המדינה ולהגדיל את ההשקעה שלה באזרחים, אנחנו נאבקים אחד בשני על הפירורים שנשארו מהפירוק של מדינת הרווחה. זה הסיפור של כולנו, זה סיפורה של התקופה. על זה יצאנו לרחובות בקיץ ההוא. המים מתחממים כבר 30 שנה, ועכשיו הגענו לנקודת הרתיחה. פשוט אי אפשר להמשיך כך יותר. או כפי שהגדיר זאת בובר, זה ייחודן של התקופות שבהן חלים בחיי העמים והאנושות כולה משברים גדולים, מבית ומחוץ, שמסרבות הן להיכנע לגזרה, שמתמרדות הן בחוק ההתמדה, ומעיזות להציל את מרץ הנוער שלא יתפורר, ולהצמיח ממנו מעשה הפיכה, מעשה חידוש. תקופות אלה נדברות על הנוער בלשונות של אש, הן תובעות ממנו, אף מצוות עליו, שלא ייכנע, שיעמוד בפני הרעה, שיציל את הנפש ושיעשה מעשה. והנוער שומע בקולן. רבים דיברו מאז המחאה על כוחם של הצעירים. אבל מהו אותו הכוח? אני לא רואה בעצמי לוביסטית של צעירים. אני לא מתכוונת לנסות ולחמוס ככל יכולתי מהעוגה המשותפת. כדאי גם לזכור שלהיות צעיר זאת לא תכונת אופי. זה רגע אחד ברצף של זמן. המאבק הסקטוריאלי מפורר את החברה. גם אם אתם מאלה שהפעם ידכם על העליונה במאבק, הרי לא תוכלו לחיות ככה לאורך זמן. תאלצו להקיף את עצמכם בחומות גבוהות כדי להשאיר את סבלו של הזולת נסתר מעין. זאת מעולם לא הייתה דרכו של העם היהודי. למרות שכבר 30 שנה מנסים לשכנע אותנו שאנחנו רוצים להיות כמו אמריקה.
מעולם לא היינו כאלה. השורשים שלנו נטועים עמוק בסולידריות, בשותפות גורל. התפקיד שמוטל עלינו, הצעירים, דווקא בשל העובדה שטרם נטלנו על עצמנו מחויבויות רבות בחיינו האישיים, ולהתחייב בכל נפשנו למאבק המשותף למען חברה צודקת, טובה וצודקת יותר, כזאת שמושתתת על צדק ולא על צדקה, כזאת שרואה את כל בני האדם כשווים בערכם. במשך 17 שנים הייתי חברה בתנועת הנוער העובד והלומד, חניכה ומדריכה, ונוכחתי לדעת שכשמצליחים לעבור את מכשול הרושם הראשוני, כשמצליחים לגשר על הפערים בתרבות, בלבוש, בתפיסות העולם, מגלים שכל האנשים, אבל כל האנשים שווים בערכם, ולכולם הזכות לקבל חינוך טוב, שירותי בריאות איכותיים ואת היכולת להזדקן בכבוד. מרטין בובר מסיים במילים אלו, מדבר על אותו הדור. הוא מתמתח תוך התאמצות אדירה ומתנער מכפייתו של המנגנון הריק ואינו נפתה לו. הוא מרהיב עוז בנפשו לעשות את הנבצר ממנו. הוא עושה כמעשה יהושע בגבעון. הוא משהה את השמש בשמיים למען יושלם מפעלו. הוא מעריך בשעה אחת גדולה את נעוריו, ועושה ומקיים את מצוותה של שעת המפנה. עכשיו תורנו לעשות כמעשה יהושע בגבעון, להשהות את השמש בשמיים, לנצל את ההזדמנות ההיסטורית, לשנות כיוון ולהפוך את מדינת ישראל למדינה שמקבלת אחריות על אזרחיה ללא הבדל דת, גזע ומין. עכשיו תורנו. תודה. עד שיגמרו הנישוקים, אני מזמין את חבר הכנסת אלקין, יושב ראש הוועדה המסדרת, למסור הודעה ללא הצבעה. תודה רבה, אדוני היושב-ראש, חברי הכנסת. בהמשך להחלטת הוועדה המסדרת שהובאה לידיעת מליאת הכנסת ביום 13 לפברואר 2013 בדבר הרכב שתי ועדות זמניות לענייני כספים ולענייני חוץ וביטחון, אבקש להשלים את שמות נציגי סיעת העבודה בוועדות אלה. בוועדת הכספים חברי הכנסת אבישי ברוורמן וחברת הכנסת מיכל בירן. בוועדת חוץ וביטחון חברי הכנסת יצחק בוז'י הרצוג ואיתן כבל. תודה רבה. אני מזמין את חברת הכנסת שלי יחימוביץ' לומר מילות ברכה על חברת הכנסת מיכל בירן. תיאורטיקנים והוגי דעות ואידיאולוגים ופילוסופים יש למכביר. גם אנשי מעשה וביצוע ומנכ"לים מצוינים ואנשי ארגון, גם זה יש למכביר. אבל יש מעט מאוד אנשים שהם גם אידיאולוגים וגם יש להם חזון והם יודעים לסרטט אותו בבהירות, והם גם אנשי ארגון ומעשה לכל דבר, ויודעים בכל רגע נתון
לקחת את החזון הזה ולתרגם אותו למעשה. ומיכל היא כזאת, שייכת לאותו זן נדיר במיוחד, אותו זן שהפוליטיקה כל כך זקוקה לו, וכל כך טוב שבאת לפוליטיקה, מיכל. יש כאן באמת התגלמות של שילוב בין, אני חייבת לומר, IQ גבוה במיוחד, כן? מיכל היא בוגרת תואר שני בהצטיינות ודוקטורנטית במדע המדינה באוניברסיטת תל אביב, והיא מומחית לפנסיה. וחוץ מזה יש לה ראש מתמטי מדהים. מדובר באישה מאוד מאוד אינטליגנטית ואידיאולוגית. החוט המנחה שלה בהתנהלות שלה הוא השקפת עולם ודרך. מיכל גדלה בבית הגידול המרהיב של הנוער העובד והלומד, ואחר כך בתנועת הבוגרים של הנוער העובד, וכשהיא מצטטת כאן ממרטין בובר, היא לא מצאה את הציטוט בספר ציטטות, אלא למדה והתעמקה בכתביו ובכתביהם של הוגים אחרים, ולימדה את הטקסטים האלה, וחיה אותם ומבינה אותם לעומק, וגידלה חניכים לאור הטקסטים האלה. חוץ מזה, היא הייתה עוזרת הפרלמנטרית שלי 3 שנים, עוזרת פרלמנטרית משובחת במיוחד, שהביאה אליי והעניקה לי את הזכות ליהנות מהכישורים המשובחים שלה ומהשותפות האמיתית, האידיאולוגית, הכל כך מכווננת לדרך, למחשבה ולדעה. ולא סתם היא הובילה גם את הוועד של העוזרים הפרלמנטריים והקימה אותו. ולא סתם היא נאבקה מאבק שנראה חסר סיכוי לחלוטין להפסיק את המנהג המגונה של פיצול המשרות של העוזרים הפרלמנטריים. היה טריק כזה, מחלקים את המשרה לכמה חלקי משרות, ואז מעסיקים הרבה עוזרים פרלמנטריים לכאורה בשליש משרה מהבוקר עד הלילה. ומיכל, כנגד לובי מאוד חזק של הרבה חברי כנסת שנהנו מהסידור הזה, הובילה את העוזרים הפרלמנטריים להישג באמת משמעותי ששיפר את תנאי חייהם לאין ארוך. וזו דוגמה קלאסית איך לוקחים תפיסת עולם במקום שאתה נמצא בו, לכאורה שאתה די זוטר בו, והופכים אותו למעשה מוגמר בעזרת מאבק ולובינג ועבודה פוליטית ודיונים בוועדות הכנסת, עד שבסוף נולד תינוק. הישג לקבוצת אנשים. זאת המשמעות של העשייה. למפלגת העבודה קרה נס. נולדו לנו מצביעים חדשים, צעירים. מסה גדולה של אנשים צעירים שלראשונה בחייהם מצביעים למפלגת העבודה משום שהם מאמינים בערכיה. יש לנו הרבה מצביעים מבוגרים והרבה מאוד מצביעים צעירים. בדור הביניים אנחנו סובלים מחולשה מסוימת, אבל גם את זה נתקן. ומיכל מייצגת את אותם אנשים צעירים שחברו אלינו בהכרה, לא בגלל טרנד, בגלל השקפת עולם מאוד מאוד עמוקה, בגלל התחברות אותנטית לערכי תנועת העבודה. ובעובדה שאת כברת הדרך הזאת, אל המושב בכנסת, היא עשתה בעבודה קשה ומאומצת, העובדה הזאת מעידה על הפוטנטיות של הדור הזה, על היכולות שלו, על הנכונות שלו לקחת ערכים ולתרגם אותו לשפת המעשה. מיכל היא פוליטיקאית. עכשיו, יש מקומות שבהם להגיד פוליטיקאי זה סוג של אלבון. אז אצל מיכל פוליטיקה היא פוליטיקה במובן הטוב של המילה. פוליטיקה במובן של שימוש בכלים הפוליטיים ככלי למימוש השקפת עולם. זה ותו לא. לא כמקום לשרוד בו, לא כמקום לצבור בו כוח לשם כוח, לא כמקום חס וחלילה לעשיית מעשים שאינם נאותים או למעשי שחיתות, אלא כמקום, כראש חץ, כמנהיגות, כדי להוביל השקפת עולם ודרך.
וכדי להיות פוליטיקאי טוב צריך קודם כל להאמין במשהו, להאמין באמת, ומיכל מאמינה באמת, ואחר כך צריך להיות מוכשרים מאוד, ואחר כך צריך להיות מצוידים בכושר ביצוע ובמחויבות עמוקה ובמנהיגות ובכושר ארגון, וכל הדברים האלה הם מיכל. מיכל היא מנהיגת הדור הצעיר של מפלגת העבודה, היא יו"ר המשמרת הצעירה, היא נבחרה לראשות המשמרת הצעירה, היא הביאה אל שורות המפלגה מאות ואלפי צעירים שמזדהים עם הדרך שלה, והיא חלק מההתחדשות של תנועת העבודה. מיכל, אני מאחלת לך הצלחה, נכונו לך עלילות. את תהיי ח"כית נהדרת, ואני אוהבת אותך. בהצלחה.